היי, כאן קרן אלר, והיום אני נמצאת בשכונת נחלת יהודה, במגדל יוקרתי ומפואר, וגאה להציג לכם דירת פרימיום של 4 חדרים יפהפייה. אבל רגע לפני שאנחנו נכנסים לדירה המהממת, תראו את המיקום. אנחנו נמצאים ברחוב שולמית אלוני, המבוקש בשכונת נחלת יהודה, ליד גנים, פארקים ומוסדות חינוך איכותיים. הדירה נמצאת במגדל מרהיב ויוקרתי, הכולל לובי מפואר, חדר דיירים ו3 מעליות. ועכשיו דמיינו את עצמכם עולים במעלית לדירה שלכם, אתם פותחים את הדלת, ווואו, זה מה שאתם רואים, דירה מעוצבת עם תכנון אדריכלי חכם, דירת 4 חדרים עם 100 מטר של תענוג אמיתי, מטבח מרהיב ביופיו עם שיש דקטון, דלפק מעץ בוטשר וחלל אחסון רב, בר ישיבה כולל 4 כיסאות לחוויית אכילה טעימה בריאה ונעימה, ומקום ייעודי לפינת אוכל. והתענוג האמיתי, מרפסת שמש של 12 מטר, ותוכלו לראות שקיעות מדהימות, לשתות קפה טעים, ולקחת פסק זמן ממרוץ החיים. תוכלו להתחיל את הבוקר שלכם בכיף במרפסת, או בסלון המהמם שלכם מול הטלוויזיה. תהנו גם מיחידת הורים מפנקת, הכוללת חדר ארונות ומקלחת ושירותים פרטיים. מחסן פרטי בטאבו, וגם 2 חניות תת-קרקעיות לנוחות מושלמת בקיץ החם או בחורף הגשום. נכון להיום זוהי דירת הפרימיום הכי אטרקטיבית של 4 חדרים בנחלת יהודה, המושקעת עד לפרטים הקטנים, בבניין חדיש ויוקרתי. אז אל תפספסו את ההזדמנות שלכם לחיים חדשים. דירה כזאת לא תחכה לכם הרבה זמן. תתקשרו אליי עכשיו לתאם סיור וקבלת מחיר. חייגו עכשיו, קרן אלר, KS נדל"ן.